שלום לכם, בוקר טוב, 19 בספטמבר, דלת בתשרי, יום שלישי היום, כן, כן, התחלנו את השבוע ביום באיחור. היום מליאת הכנסת ייפתח לראשונה מאז שיצאנו לפגרת הקיץ, לכנס פגרה מיוחד. בין הנושאים שיעלו במליאת הכנסת יהיו, בין היתר, גם הנושא של חוק יסוד לימוד תורה והפשיעה בחברה הערבית. וגם היום השני של הביקור של ראש הממשלה נתניהו בארצות הברית, על כל הנושאים הללו נמצא איתנו עכשיו יובל סגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל. גם מגיש כאן אצלנו בערוץ כנסת. שלום יובל. שלום נדב, בוקר טוב. בוקר טוב. בוא נדבר על מה שנמצא כאן בכנסת תחילה, מליאת הכנסת כאמור. יש חקיקה? מדובר בחקיקה בהסכמה? תראה, בגדול כן, אין איזה שהם חוקים יוצאי דופן, או אין איזה שהם חוקים קונטרוברסליים מדי שעולים היום על שולחנה של הכנסת. זה דיון שבמקור הוא דיון פגרה, דיון 25 חתימות שיזמו גם המחנה הממלכתי, גם המפלגות הערביות, בעיקר בכל מה שקשור לפשיעה הגואה והכואבת בחברה הערבית. אז גם על זה יהיה דיון היום בנוכחות ממלא מקום ראש הממשלה. ראש הממשלה עצמו שאמור לנכוח בדיוני פגרה כאלה נמצא כידוע בחול, עוד מעט נדבר גם עליו, ולכן ממלא המקום שלו יריב לוין הוא זה ש יבוא וישתתף בדיון הזה. יש שם גם עוד דיון, עוד הצעה לסדר בעצם לדיון על כל מה שקשור בחוק גיוס, חוק הפטור מגיוס, זה מטעם ישראל ביתנו ומפלגת יש עתיד, כך שצפוי יום לא מאוד סוער, אבל גם לא שקט במליאת הכנסת, ושווה לעקוב גם אחרי הדיונים האלה היותר מילוליים, הנאומים וכו', וגם כאמור אחרי החקיקה, גם אם אין שם איזשהו משהו מאוד חריג, בעיקר כל מיני הוראות שעה, חוקים שקשורים לויזות בארצות הברית, לא איזה שהם דברים שאמורים לריב עליהם ברמת החקיקה עצמה. כן, אז זו בגזרה הזו של הכנסת שלנו כאן. אנחנו כמובן נעביר בשידור חי את מליאת הכנסת החל מהשעה 11 בבוקר. בואו נדבר על מקום סוער יותר שיהיה ככל הנראה ממליאת הכנסת הזו, וזה ארצות הברית, ניו יורק, שם כבר נמצא ראש הממשלה נתניהו, לקראת הנאום שלו ביום שישי בעצרת האום. הוא צפוי להיפגש עם מנהיגים שונים, אבל ברקע יש מחאה שלא פוסקת. נכון, הטיול הזה, הנסיעה המדינית החשובה הזאת של ראש הממשלה, מתחילה כמובן בטונים צורמים, גם עם ההתבטאות החריפה מאוד שלו אתמול, וגם עם המפגינים שלא מפסיקים ללוות אותו, חלק זה בקבוצות קטנות יותר, חלק בקבוצות קטנות פחות, אבל מגיעים גם למלונות אליהם הוא אמור להגיע, גם לפגישות, הפגישה שהייתה לו אתמול עם אילון מאסק לצורך העניין, וגם לפגישות המדיניות שלו היום, בכולם צפויים לנכוח בחוץ כמות מסוימת של אנשי מחאה, רובם מקומיים, רובם יהודים או ישראלים שגרים בארצות הברית וילוו אותו ככה לכל מקום עם הזמבורות, קריאות הבושה, או הם מייצגים קצת פחות סטנדרטים וקצת פחות ענייניים, או ועל איזה אין מילים כל כך טובות לתאר את זה, אבל ראינו את המייצגים אתמול, כמו המייצג שהוקרן פה ברקע על כלא אלקטרז, שקצת היה פחות בטעם טוב, נקרא לזה כך. אז הם ימשיכו ללוות אותו בכל מקום. יהיו לו עוד כמה פגישות מדיניות כאמור היום, אבל העיניים שלו ושל הצוות שלו ושל הכתבים שמלווים את פמליית ראש הממשלה, זה כמובן למחר הפגישה עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, וכמו שאמרת בהמשך, גם לנאום בעצרת האום, נאום שלדעתי ולהבנתי עוד עשוי להשתנות גם מעט בהתאם למה שהוא ישמע מג'ו ביידן, בהתאם למה שג'ו ביידן ירצה לשמוע ממנו. אני לא חושב שהנאום הזה מגיע כתוב כפי שהוא מהארץ, יש עוד כמה דברים שם במהלך הנסיעה הזאת שעשויים להשפיע. כן, בוא נדבר על הפגישה הזו, יובל, ברשותך, עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. כאמור, זה לא קורה בבית הלבן כמו שרצה נתניהו. ביידן ונתניהו ייפגשו באום. מה נמצא על הפרק בשיחה בין שתיהם? איראן, זה הנושא המרכזי? זה הנושא המרכזי, אני חושב שנתניהו היה רוצה להביא לדיון הזה, הנושא האיראני והנושא הסעודי. סביר שזה גם יהיה נושאים מרכזיים בכל מקרה, זאת אומרת, גם ארצות הברית, גם ג'ו ביידן, עם כל הביקורת שיש לו, ועם העובדה שהוא יעלה את הערכים הדמוקרטיים המשותפים, כנראה גם את עניין החקיקה המשפטית גם בארץ, כאן בארץ, גם לא חשוב הנושא הזה של איראן, גם לא חשוב האפשרות של איזושהי הסכמה עם סעודיה, ולכן זה בכל מקרה יעלה שם על הפרק. כמו שאמרת, זה לא פגישה בבית הלבן, זה מוגדר סיטינג ולא מיטינג, אם אני לא טועה בהגדרות של הדיפלומטיה האמריקנית, שזה גם איזשהו שימוך
מבחינתו של ראש הממשלה, לעומת מנהיגים אחרים לומר, כמו זלנסקי. זו פגישה, כן, זו פגישה, מיד תשלים את זלנסקי, אבל זו פגישה קצרה, זו פגישה מהירה. בדרך כלל, מי שמכיר, נשיא ארצות הברית נמצא בחדר, ומנהיגי העולם עוברים דרכו לפגישות קצרות, כך הוא נפגש עם כולם בשולי עצרת האום. בבקשה, כן. יובל. אז אני, שוב, אני מאמין שבגלל שזה נתניהו, בגלל שאלה הסוגיות שעל הפרק הזו, בוא נגיד, יעשה הכנה קצת יותר נרחבת לפגישה הזאת, מאשר הכנות שהוא עושה למנהיג טוגו או אינדונזיה, או לא יודע, מדינות עם פחות סוגיות משותפות ודרמטיות גם עבור האמריקנים, אבל כן, כמו שאמרנו, ראינו את ביידן שאם הוא רוצה הוא יכול, גם במקביל לכינוס שיצר את האום, להביא מנהיגים, לכבד אותם בבית הלבן, זה מה שאמרנו על זלנסקי, זה מה ש... יקרה איתו, עם נתניהו כאמור, כחלק מהמתיחות הבלתי נגמרת הזאת ביניהם, כחלק מהביקורת ואפילו ניסיונות ההשפעה של האמריקנים על מה שקורה כאן, אנחנו נראה באמת פגישה בדרג נמוך ולא פגישה שמחמיאה לנתניהו שתמיד דאג להציג את עצמו כליגה אחרת במובנים המדיניים. כן, יובל סגב עם כל העניינים והפרטים הללו, מירושלים צריך לומר, מתקן אותנו על מה שקורה בניו יורק, תודה רבה לך. תודה נדב. אז מניו יורק, ירושלים, נעבור לאיראן. הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית פרסמה בשבוע שעבר הודעה חריגה, ולפיה איראן החליטה לאסור על פעילותם של קרוב לשליש מפקחי הגרעין המנוסים ביותר של הסוכנות. כאלו שלדבריה יש להם מומחיות רבה בתחום העשרת האורניום. איתנו בנושא הזה דוקטור תמר אילם גילדין, מומחית לאיראן. שלום לך. שלום רב, בוקר טוב. תמר, אנחנו מדברים באמת על האירוע הזה שקורה באיראן בשבוע שעבר. עד כמה הוא דרמטי כשאיראן מסלקת את אותם סוכנים? מבחינת המערב הוא מאוד דרמטי, מבחינת התגובות במערב. רוב מה שאני רואה בעיתונים, בעיתונות האיראנית, זה יותר על התגובות של המערב לצעד הזה. הנושאים הבוערים באמת, אלה נושאים שאולי... המשטר בחר בעיתוי הזה כדי להשתיק אותם קצת, כמו זה שביום שישי האחרון מלאה שנה לרצח של מסא אמיני, למותה של מסא אמיני, שהצית את המהומות הגדולות ביותר בתולדות הרפובליקה האסלאמית. אז עכשיו מה שתופס את הכותרות בחול, במערב, זה הצעד הזה נגד הסוכנות לאנרגיה אטומית. דיברנו קודם לכן עם יובל, שתיאר לנו את המסע של ראש הממשלה נתניהו שם בארצות הברית, הפגישה הזו עם ג'ו ביידן, נשיא ארצות הברית, כשהנושא המרכזי מבחינת נתניהו, גם כשהוא מגיע לאום ואנחנו רגילים ומכירים את נאומיו באום, זה הנושא האיראני. כמה חשוב לנתניהו להזהיר את העולם מפני האויב הזה, האויב האיראני. ברקע האירועים הללו, יכול להיות שנתניהו באמת יצליח לגייס מדינות נוספות, מדינות שאולי שותפות, כאלו שאולי פחות שותפות למאבק בגרעין של איראן? יכול להיות שבאמת בצעד הזה, שהוא קצת תקיעת עין באצבע של אירופה והמערב, נתניהו יצליח לגייס, למרות שכל הצעדים שהרפובליקה האסלאמית עושה, הם בהתאם לסעיפים בהסכמי הגרעין המקוריים. המקורי. מ-2015, גם כן. אבל לעומת זאת יש גם צעדים של רצון טוב מצד הרפובליקה האסלאמית שפחות שומעים עליהם בארץ, אבל הם אלה שתופסים כותרות ראשיות בעיתונות האיראנית גם בחול, למשל שחרור 5 אסירים אמריקאים מהכלא האיראני, שזה אלה הכותרות הראשיות, חילופי אסירים בעצם בין הרפובליקה האסלאמית לבין ארצות הברית. כן, אני רוצה להתעכב איתך דווקא לנקודה הזו שאמרת שאיראן פועלת לפי ההסכם המקורי. זה בדיוק היה העניין של מדינות המערב, של ארצות הברית, שרצו לחזור לשיחות הגרעין, לחתום על הסכם חדש, לדחוק בהם ולעוד כמה שנים, ובישראל לא אוהבים את האירוע הזה. כי בישראל אומרים שההסכם המקורי היה גרוע ולא צריך לחזור אליו, וזה להתרפס לפני איראן, לעומת זאת ברפובליקה האסלאמית, אומרים שזה להתכופף בפני המערב, ועד שכבר התכופפנו בפני המערב והתגמשנו, והיה צריך למתג את זה כגמישות הרואית, אז בא הצד השני ומפר את ההסכם. ואחד התנאים שלהם כדי לחזור לשולחן הדיונים היה שיכבדו את ההסכמים איתם, אבל לא יכלו להבטיח להם את זה. אז איך אתה יכול לגשת לשולחן המסע ומתן, כשהצד השני אפילו לא יכול להבטיח לך שהוא יקיים את חלקו? אז כרגע למעשה השיחות הללו, כל העניין סביב הגרעין האיראני, נמצא במבוי סתום. נכון, משני הצדדים.
שני הצדדים טיפסו על עץ גבוה. אנחנו רואים את הצד של המערב, שיותר חשוב לנו באמת שהרפובליקה האסלאמית לא תשיג נשק גרעיני, כי זה נשק מסוכן בידיים של מטורפים. מצד שני, מבחינתם, הם צריכים גם להציג לעם שלהם, זה חשוב להבין את המצב שבו הם נמצאים. הם צריכים להראות למתנגדים שלהם, שפעם אחר פעם מתקוממים, שאי אפשר לשחק איתנו. ומצד שני, יש עליהם גם הרבה ביקורת מימין, מצד תומכי משטר, יותר ניציים אפילו מהממשלה, שאומרים, מה פתאום אתם מתחילים להתגמש עם המערב, בעיקר אחרי שכבר בגדו בכם ככה. כן, אנחנו צפויים לשמוע בעצרת האום, שוב, אנחנו עם העיניים כל הזמן לארצות הברית, לעצרת האום הזו, מדי שנה, את יודעת, זה הרבה טקסטים דומים, הייתי אומר, של המנהיגים השונים. השנה, כשאת מסתכלת על זה בעיניים שלך, כמי שחוקרת את איראן, את הרפובליקה האיסלאמית הזו, יהיה משהו שונה בעצרת האום? נגלה משהו חדש? אני לא יודעת, נתניהו תמיד מפתיע ותמיד משתמש בכל מיני עזרים מעניינים. זה משהו ששווה לחכות לו. כן, זה בהחלט משהו ששווה, וכשאנחנו מסתכלים על מדינות העולם? אני לא יודעת אם יהיה משהו שונה ממה שהיה, בסך הכל הברוך הגרעיני הזה זה משהו שהעולם נמצא בו כבר שנים. כן. מול הרפובליקה האסלאמית. טוב, אמרנו נדבר על עוד נושא אחד איתך, ועל מה שקורה בתוך איראן, מעבר לגרעין, כי מחאת החיג'אב, מי שזוכר אותה, זה חילופי השבועים בזמן שנה למותה של מעסה אמיני, על רקע, שוב, אנחנו זוכרים מה שקרה שם, אנחנו רואים את התמונות, זה תמונות כמובן ארכיון, יש עיתוי כדי להסיט את תשומת הלב מיום השנה הזו, כלא להזכיר מה, לציבור, להזכיר לו את המחאה שהייתה אז, מנסים לדכא את זה? קודם כל, ביום השנה למותה המשפחה שלה, אלה שלא בכלא, היו במעצר בית, וניסו לשים כל מיני עוצרים בכל מיני, במקומות שונים באיראן, כן היו הפגנות, אבל מעט, יחסית לאירוע הגדול שהיה. כלומר, אני ציפיתי שיהיה משהו קצת יותר מסיבים, רוב ההפגנות היו בחול, והיו קריאות מהמרפסות, שזה משהו שעושים הרבה פעמים כשלא רוצים להסתכן יותר מדי. עכשיו, אני הסתכלתי מה הטרנדינג טופיקס, אז הטרנדינג טופיק, מסע המיני, היא הרבה יותר נושא שנדון בטוויטר, ב-X. כן. ובכלל, כל נושא האנרגיה האטומית לא מוזכר, אבל גם מסע המיני עכשיו מוזכרת, בהקשר שרונלדו נמצא עכשיו באיראן, והאיראנים צובעים על המלון שלו, ומתנגדי המשטר, האקטיביסטים יותר אומרים, אילו הייתם צובעים ככה על ארמון הנשיאות ועל הארמון של המנהיג, בזמן המחאה, אז יכול להיות שהיינו מנצחים והיינו חיים היום כמו באיראן החופשית. טוב, זה כבר שיחות של דיעבד, אבל איך ומה היה צריך לעשות? אז למה, והשאלה שאני רוצה לשאול, אז למה לא לחדש? אם ראו מה צריך לעשות, למה הם לא מחדשים את זה היום? זה מאוד קשה לשמור על מומנטום, ולשמור כשמפגינים כל כך הרבה חודשים, אנחנו גם בארץ אנחנו נמצאים במצב כזה, שיש הפגנות כבר המון חודשים, רק שאצלם גם יורים במפגינים. כלומר, אצלם מתו, נהרגו מאש הכוחות כמה מאות, והרבה יותר מזה נשארו פצועים ועינויים בכלא, דברים שאנחנו יכולים אולי לדמיין ואולי אפילו זה לא. אז זה משהו שהיה מאוד קשה לשמור בו על המומנטום של ההפגנות. אני כן מאמינה שזה הניע תהליכים שכבר לא יחזרו לאחור, וכאשר איראן כן תשתחרר ואנחנו בתור פרשנים נוכל להגיד בדיוק איך ולמה זה קרה ומה היו התהליכים, אני כן חושבת ש-16 בספטמבר 2022 יהיה אחד התאריכים המכוננים. אחד מציוני הדרך לקראת השחרור הזה, כמו שאת אומרת, של איראן, שנקווה שיום אחד הוא יגיע. דוקטור תמר אילם גינדין, מומחית לאיראן, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה. כן, איראן שוב נמצאת כאמור על ראש שמחתנו, ושוב, בגלל עצרת האום שמזכירה לנו את הימים הללו.
אנחנו מסיימים, לא לפני שנספר לכם שמיד אנחנו נשדר את ועדות הכנסת השונות. ב-11 כאמור אנחנו נעביר בשידור חי את מליאת הכנסת, וכשזאת יסתיים, נעלה כאן עם הזירה המרכזית, עם מזל מועלם, לאחר מכן יעקב אלון יהיה כאן עם החדשות, בשעה 19:00, יובל קרני יהיה כאן איתכם בתא הכתבים והמוסף היומי. לסיכום, כל חדשות היום הזה שהיה בשעה 21:00, משכן חוזר, מזל מועלם חוזרת עם חברי כנסת מהעבר, אל הכנסת שלהם, אל הנושאים הבוערים שהיו כאן אי שם בתקופתם, כאשר הם כיהנו כחברי כנסת. אנחנו מסיימים, נודה לכם שצפיתם ושיהיה לכם המשך יום שקט והמשך צפייה נעימה. להתראות.